קהילת הגולשים באשקלון גדלה בשנים האחרונות בקטע מטורף, גם מבחינת חבר'ה שמתחרים, גם מבחינת נשים שעכשיו מתחילות לגלוש, בתי ספר שהתרחבו. אז אפשר להגיד שאשקלון היא עיר ים, לגמרי. החוף הכי חזק זה דלילה, בגדול, הוא עובד רוב הימים בשנה, יש שם גם בית ספר גדול, בית ספר גלים. העבודה הזאת בעצם משכה אותי באופן אישי, כי אני מאוד מאוד מחובר לים. זאת אחלה מסגרת שמאפשרת לי גם להיות קרוב למקום שאני אוהב, וגם לנצל את הזמן בשביל להתפרנס באופן שמעניין ומספק אותי. אנחנו פה, הגולשים של אשקלון, היום נתקלים בבעיה שמפחידה אותנו. מה שקורה, בונים לנו פרויקט שנקרא גיאוטיוב, שבעצם הורס לנו את החופים. זורקים פה טונות של קובים של חול למים. כשאני רואה עכשיו את כל העבודות פה, פשוט יש לי צביטה בלב, זה לא משהו שהוקל לי. לפני הגיאוטיוב היה לנו באמת רצועת חוף שהיא סוג של גן עדן. היית יכול למצוא מלא פיקים, מלא גלים טובים, והיום מה שנשאר לנו זה בעצם בור אחד גדול ומים אחורים. את הגלגל אי אפשר להחזיר לאחור, ומה שנעשה פה הוא כבר נעשה, הנזק הוא כבר קיים, אבל לפחות שבערים אחרות ובכל הארץ ילמדו מהטעות שעשו פה ולא יחזרו עליה. עד שלא בנו את הטיילת על הים, גם עם הסי פארק וגם עם כל האטרקציות שם, אשקלון הייתה די מתה מהבחינה הזאת. אם עד עכשיו היינו ממורמרים קצת שאין מה לעשות, אז עכשיו קצת שהטיילת התפתחה פה, ובאמת הים תפס נוף משמעותי, זה הביא גם הרבה תיירות, וגם הרבה, אפשר להגיד, איזושהי גאווה צעירה לעיר.